צריך לחזור לפרופסור. אז אנחנו עכשיו בבנים והבנות 2018. אחרי 3 שנים, יאיר, מאמין, אתם לא מבינים איזה מרגע זה. אני הייתי פה כל שנה, אני לא יודע מה הייתה. נכון, אני לפני 3 שנים זאת הייתה במכונה שהייתי כאן, אבל פעם באנו. ממש מתרגשים. מה זה מתרגשים? ויואו, בא לי כבר לראות את המתמודדים. גם אני ממש. הבנות מנצחות השנה. הבנים. הבנות.